כמו שאתם רואים, המתקן הזה בשדרה הזאת, זה נבנה ב-2004. פשוט ראינו שבשדרה הזאת הרבה אנשים עוסקים בספורט והולכים, וראינו מקום וחשיבות לבנות פה את המתקן, ואז מפה, אחרי שבנינו וראינו את הקהל הנדרש שצמא לפעילות כזאת, החלטנו לעשות עוד מספר מתקנים. ראש העיר קפץ והחליט באמת על המציאה הזאת. עשינו מתקן כזה באורות מול בית ספר תמרי, מתקן כזה מול בית ספר ציון שם, באולם הספורט בשזר, ורואים את החשיבות, רואים את האכפתיות, רואים את הביקוש לדבר הזה. פשוט זה כיף לראות אנשים עושים רק ספורט, כל הזמן ספורט, ספורט. ואני מאמין שנמשיך לפתח ונמשיך להקים כמה שיותר מתקני ספורט לטובת אור עקיבא ולטובת האנשים שאתה רואה באמת נהנים מהמתקני ספורט. ואני מקווה שבאור עקיבא גם בריכה, גם מגרשים, עוד משחקים, עוד מתקנים כאלה, כמה שיותר לראות באור עקיבא אנשים שעוסקים בספורט, זה ההנאה שלי. לפני כשנתיים הקמנו כאן את המתקני כושר לתושבים שרוצים לבוא להתאמן, ואני חושב שזה אחד המקומות היפים. מדובר בטיילת של צ'רנין שהולך לכיוון הים. אנחנו מדברים גם על עוד מקומות, בפארק גריגורי אהרונוב שהקמנו גם שם, מרכז מתקני כושר. אנחנו מדברים גם בשכונת השזר, על יד אולם הספורט, שגם הקמנו שם מתקני כושר. אנחנו רוצים כמה שיותר מתקני כושר יהיה בעיר, ככה שלאוכלוסייה מבוגרת, לתושבים הוותיקים שלנו, יהיה להם מקומות של כושר שיוכלו לבוא, להתאמן וממש גם ליהנות. ואני חושב שכמו שאנחנו דואגים לילדים שלנו, לבני נוער שלנו, ככה אנחנו צריכים גם לדאוג לאזרחים הוותיקים, לאותם פנסיונרים, לאנשים המבוגרים שמחפשים מקומות של ליהנות ולהתאמן. ואני חושב שזה מקום נהדר, ואנחנו כבר דואגים לעוד מקומות רבים בעיר. בשכונה חדשה גם, כרגע אנחנו מקימים פארק נוסף, וגם שם גם יהיו מתקני משחקים לילדים, משולב גם מתקני כושר לאותם אנשים מבוגרים. אני גם בדרכי עכשיו לחדר כושר, ואז פשוט עברתי לכאן וראיתי שאנשים פה נפלאים פה מתאמנים, ואז היה לי הזדמנות גם לומר את הדברים, ואני חושב שזה פשוט, אני כראש העיר גאה בזה, שיש לנו תושבים שבאים ממש בהמוניהם לכאן ומתאמנים, וכל זמן תפוס. ככה כמו שאחד הולך ואחד בא, אחד הולך ואחד בא, וככה זה נמשך כל יום. ואני שמח על כך, וגם הייתה להם דרישה אחת לעשות קירוי למקום הזה לקיץ, ואני הולך לעשות את זה בעזרת השם. Здесь у нас хорошая группа собралась. Помогаем друг другу не болеть, заниматься спортом. Вот. Как хорошая погода всегда здесь. Здесь хорошо, здесь приятно, здесь весело. И то, что здесь у нас снаряды, это очень хорошо. Они дают нам здоровье, продление жизни.